אנשי האוצר שישבו אתמול בוועדת הכלכלה של הכנסת ראו איך עוד רפורמה שניסו לקדם בענף החקלאות קורסת לנגד עיניהם בלחץ החקלאים. זה קורה בשיתוף פעולה של הלובי החקלאי וועדת הכלכלה שמטרפדות את הרפורמה הזו. הפעם מדובר ברפורמת העופות שאמורה הייתה להוזיל משמעותית את העופות בסופר. ישי שנרב כתבנו מדווח. מי בעד ההצעה שלי לפצל את החוק מחוק ההסדרים ירים את ידו? תודה. הפיצול אושר פה אחד וכל הנוכחים. כך בהינף פטיש הביאו אתמול חברי ועדת הכלכלה לקבורה את הרפורמה במחירי העוף שפוצלה מחוק ההסדרים. בדרך היו גם חברת גלעד לובינג שנזכרה כדי ללחוץ בשיתוף ארגוני החקלאים ומשרד החקלאות, ובהצבעה לא נמצא אפילו חבר כנסת אחד שירים את ידו בעד הרפורמה שהבטיחה לשבור את קרטל הפטם שמאז נחתם ב-2012 עלו המחירים בכ-25%. יושב ראש התאחדות החקלאים מאיר צור התחייב שלמרות זאת באופן מיידי המגדלים יפחיתו את המחיר ב-10%. אנחנו התחייבנו בפני שר האוצר שהחקלאים יורידו את המחיר ב-10%. ההסדר החדש מאפשר גם שלא נצטרך סתם לייצר עופות כדי לזרוק אותם. בסופו של יום זה בעלי חיים, וחבל לייצר בעלי חיים אם לא צריכים. בהבטחה מן הסוג הזה תמון כוחו של הקרטל, כשם שביכולת המגדלים לתאם מחירים, כך שמשפחה ישראלית משלמת מאות שקלים מיותרים בשנה על עופות, כך עכשיו הם מתחייבים להפחית מחירים. במשרד האוצר הוציאו הודעה מדוכדכת משהו, לפי ההתחייבות החקלאים להפחתת המחיר אינה מגובה בשום מסמך מחייב ואינה ברורה. עורך הדין אריאל ארליך מפורום קהלת חושב שמבנה השוק הנוכחי הנשמר בקנאות על ידי הלובי החקלאי, בסוף יש אתמול חברי הכנסת בחרו להיכנע ללובי של האינטגרציות החקלאיות הגדולות ולדחות את הרפורמה שהייתה אמורה לשחרר אותנו מהקרטל ולהוריד משמעותית את המחיר לצרכן בתחום הפטם. אנחנו ממשיכים לדבוק בהסדרים שנקבעו אצלנו בשנות ה-50, וכמובן יש לזה מחיר כבד על מחירי התוצר. אבל אנחנו בטוחים שמשרדי האוצר והחקלאות יעבירו רפורמות, ובתוך שנים אחדות הסבסוד של החקלאות בישראל יהיה באופן מושכל ושקוף. ועל אף הניצחון הזה, היום ב-12 יפגינו חקלאים מול הכנסת תחת הכותרת הממשלה הפקירה את החקלאות.